שלום חברים, הרבה זמן אני לא העליתי וידאו ואני הולך לעשות וידאו היום בנושא שהוא ממש סופר חשוב וממש אני בטוח שהוא מרתק את כולכם. אני הולך לבדוק היום את השמועה שאומרת איזה כבדים יותר טעימים, אלה הבהירים יותר או אלה הקיים יותר, אוקיי? אני בטוח שכולכם ודאי שואלים את עצמכם את השאלה הזאת. אז ככה, יש לי פה שתי אריזות של כבדים שלקחתי קניתי מהקצבים ומהקצב, ואני עכשיו הולך לבדוק את השמועה הזאת. השמועה אומרת ככה, הכבדים הבהירים יותר אמורים להיות יותר טריים, יותר טעימים, פחות מרים מהכבדים האדומים. אז בואו אני אראה לכם את החבילות, אחרי זה נעשה את הניסוי. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, יש לי פה שתי חבילות של כבדים, אותו מחיר, אותם קצבים, זה כהה יותר, כל הכבדים כאן, אתם יכולים לראות, הם כהים יותר, לא יודע כמה רואים ככה מבחינת צבע, ובמיוחד רואים שמשווים, אוקיי, הנה, שימו לב, בואו אני אראה לכם ככה, אלה כהים, בהירים, אוקיי? אז עוד פעם, כבדים, כהים, עוברים לפה, בהירים, מה יותר טעים. אוקיי, אז מה שאני עכשיו עושה, ואני אראה לכם, זה אני משרה את הכבדים, עושה את התהליך הדי שאני מניח שרוב מי שמכין כבדים אולי מכיר, זה משרה את זה חצי שעה במים, שוטף קודם כל, כמובן, שוטף את הכבדים בברז, מנקה אותם קצת מהחלקים הפחות אכילים, ושם אותם בתוך קערות של מים, ואתם יכולים לראות, וזהו, ככה אני משאיר אותם במשך חצי שעה, אחרי זה אני יוציא אותם מהמים, שים אותם באיזה צלחת גדולה, ופזר עליהם קצת ככה מלח, כלומר ישרה אותם במלח, ואחרי זה לפני שאני מתגן את המרבת, אני שוטף את המלח מהכבדים, ואז אני מכניס אותם לטיגון, ואז אני אראה לכם את הטיגון. אוקיי, וכאן אתם יכולים לראות את הכבדים, אחרי שהוצאתי אותם מהמים, הם עכשיו מושרים במלח, אתם רואים, יכולים לראות את המלח, על הכבדים, מלח גס, ואתם יכולים לראות, הכבדים הבהירים יותר, הכבדים הכהים יותר, חצי שעה ככה הם הולכים להיות מושרים במים, כאשר המים קצת מטפטפים לתוך הקערות, אז זה הולך להיות ככה במשך חצי שעה, ואז נתחיל לתגן אותם, ונגיד לכם מה התוצאות. טוב, אז חצי שעה עברה, ו... הכבדים מושרים כמו שצריך ובמלח ולפני זה מים כמו שאמרתי, ואני אראה לכם איך זה נראה. אוקיי, אני אביא רגע עכשיו למצלמה הרגילה. הנה הכבדים הכהים יותר, הבהירים יותר. הנה המחבת, אני עכשיו הולך לקצץ בצל, פשוט לצלוט את הבצל עם שמן ולהוסיף את הכבדים ולהגיע למסקנות החשובות האלה. אוקיי, אני שם את השמן על המחבת. המחבת הוא על אש גבוהה. אני מוסיף את הבצל. ברגע שהבצל משחין, אני מוסיף את הכבדים. אלה הכבדים הבהירים יותר, כמו שאתם יכולים לראות. ועוד... כבד אחד, בהיר. ואלה הכבדים הכהים יותר. אוקיי, עכשיו מבחינת זמן, צריבה של הכבדים ובישול, לפי הטעם. אני אוהב את הכבדים ככה, בישול מאוד קצר. יש כאלה שאוהבים את זה בישול קצת יותר ארוך. תחליטו אתם מה שאתם מעדיפים. בכל אופן, ברגע שהכבדים מוכנים, מוציאים אותם וניגשים למבחן. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, רגע האמת הגיע, יש לי פה שתי כבדים בהירים. שתי כבדים כהים, האם זה נכון, האם הכבדים
הבהירים יהיו יותר טעימים מהקהים. אז עכשיו אנחנו נבדוק את זה באופן מדעי. קודם כל נראה, מקווה שבישלתי את זה מספיק. בסדר, מצוין. אני קצת אוהב שזה חי, כבד. עדיף לבשל קצת פחות מאשר קצת יותר. אז אני מתחיל עם הקהים, אוקיי? אוקיי, אני מקווה שרואים אותי. אז אני מתחיל עם הקהים. בינתיים אכלתי חתיכה מהקהה. וואו, מעולה. מעולה, הקהה. מעולה, לא מריר. בול כמו שכבד צריך להיות. ממשיך עם הקהה. מעולה, מעולה. מה אני אגיד לכם? אני עכשיו הולך לנסות את הבהיר יותר. אם זה היה מעולה, מה כבר יכול להיות בבהיר? שאלה פתוחה. וואו. בהיר, אוקיי. בהיר חזק מאוד גם כן. בהיר יותר טעים. בהיר יותר טעים. גם הקה, לא שקה, אתם ראיתם, אני לא סבלתי בקה בכלל, ממש לא. אבל פר, הבהיר יותר טעים. הבהיר הוא חמאתי, יש בו משהו חמאתי כזה, הוא נימוח בפה. הבחירה שלי זה הבהיר. הבהיר באמת, אם אתם אצל הקצב, כבד קה, כבד בהיר, קחו את הבהיר. מעולה. אם אין בעיר, תיקחו גם את הקהה, תקיים מצוין, אבל אם יש בעיר, וואו, מעולה, מעולה. טוב, אז אני אמשיך פה ליהנות מהארוחה. תודה לכם על הצפייה, נתראה בווידאו הבא.